לה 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 לכתוב תותי טל. לה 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 לה. או, הנה תותי טל. אני אקח. מה שהלכתי. או תותי טל. אני אקח. אוי, מה תפס אותי? אני לא מאמין כמה אתה טיפש, דרדס. עכשיו אני הולך להרוג אותך עם כל הדרדסים, ואז החרקים יאכלו אותך. אוי, לא! דרדסים! הצילו! הצילו אותי! לא, תותי טל, אל תעזבו אותי! לא! אל תעזבו! עכשיו אני אטביע אותך עם כל החרקים. אוי, כמה אתה יכול להיות שמן? כל תותי טל, דרדסים! אני אריד אותך ואז אתה תמות! לא! בבקשה, לא! איה! זה כואב לי מאוד! איה! לא! הצילו! החרקים תצילו אותי, דרדסים! אתה הולך למות! למות חי! בו! אני לא עזי ואני באתי להציל את בר המוח. אני אציל אותך, בר מוח. תודה נועזי, חיבוק בנים. אוי, אל תיפול. עכשיו צריך להוריד את גרגמל למחתרת. לא, להתראות גרגמל. אוי, הצלתי את חייך ועכשיו אנחנו חברים לעד. חברים. פוף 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 פוף.